בועז, שלום. אל תשאל מי אני ומאיפה אני מכיר אותך. זה מביך אותי מאוד לשבת בין הציצים ולכתוב לך מכתב. אבל אין לי אומץ ליותר מזה. אני בכוונה מחבל לך באוטו, כי אני אוהב לראות אותך פה במוסך. כאן, בין כותלי הבית. שרויה עם חברתי הטובה ביותר. הבדידות. מרגיש שאנחנו מכירים כבר הרבה זמן. אתה הרי תצא עוד מעט מהדואר, תתניע את מכונית הסוברו שלך, מודל 81. ותיסע לאוניברסיטה. ובהפסקה... ובהפסקה בין השיעורים אתה תשתה קפה עם עוגת תפוחים, ותחייך לכל הנערות. ואחר כך תחזור הביתה לחברה שלך, שאוהבת אותך. ומי אוהב אותי, בועז? יפה שאת צוחקת. אני מצטערת, אני יכולה להתאפק. זה מה שהם מתכוונים להתחתן? אני מחכה לבועז שידבר על זה. אתה חושב שאני לא שמה לב שאתה פה? יש איזו רמייה נפלאה בתוך הגוונים המתחלפים של האישונים שלך. התמונה הזו מרגשת אותי מאוד. אינני יכול לשמור את הסוד. אני חושב עליך הרבה. זה אתה כתבת, נו. כן, זה אני. אני חושב עליך הרבה. תפוס את הארון. קושי רב אני עוצר את עצמי לפעמים מלגעת בפנים היפות האלו. חור אחד תסתכל עליי היום הספרייה. אתה רצית להסתכל עליו חזרה? מה הקשר אליי? מה, לא אמרו לך שאתה בחור יפה? זאת אומרת. בועז, שמתי לך עין. הלכתי עם כל האנשים הללו בין העצים המתים. ומשקפי השמש על עיניי. למרות החשיכה. אחר כך הסתרתי על האדמה, והקיתי. התמלאתי גועל וייאוש וצריבה גדולה. ואז הבנתי שאני לא יכול להמשיך כך עוד. שאני לא יכול להתענות ביום ובלילה מבלי לדעת אם אתה קורא את המכתבים שלי בכלל. אתה רוצה שאני אבוא איתך? אני לא רוצה שתבוא איתי, די! אני נחנק פה! במאמצים עילאיים אני משתדל להסתיר את היסורים. היא יכולה להיות אכזרית מאוד, התשוקה. בבקשה, בועז. איך אתה יודע איך קוראים לי? מי יפענח את הסוד הטמון במכתבי אל המרנה? אני יודעת שאתה כתבת אותם. אישה תמיד יודעת. כמה בזוי הקיום הזה, בועזי. כמה לא הוגן. הזמן הוא האויב הגדול, בועז. אין לו רחמים. אתה תבין את זה פעם. ואולי לא.